בשבוע שעבר העברנו ברוב גדול בכנסת תוספת של למעלה מ-30 מיליארד שקלים לתקציב המדינה לשנת 2023. לצערנו, במעלה הדרך לאישור התקציב, נחשפנו לקמפיין הסתה מכוער ושקרי כנגד משרד ההתיישבות וכנגד ההתיישבות בכלל וביהודה ושומרון בפרט. נאלצתי להילחם מול פקידים, מול יועצים משפטיים ומול גל הסתה בתקשורת על הצורך לתקצב את הביטחון הבסיסי ביותר של מתיישבי יהודה ושומרון. הייתי אתמול בסיור בגבעת הראל. יש שם 100 משפחות, יש שם 92 בעלי משפחות מגויסים בצו 8. אחים לנשק. אלה שיעורי הגיוס פחות או יותר. אז זה לא 90%, זה 80%. ברוב היישובים, בדגש על ההתיישבות הצעירה, שם יש באופן טבעי משפחות צעירות ביהודה ושומרון, הם רצו בשמחת תורה לחזית, השאירו הכל מאחור, אנשים וילדים, בלי מינימום, מינימום של מרכיבי ביטחון אישיים. גם כאן אני רוצה לומר בצורה הברורה ביותר, אני לא מתכוון להתקפל ולא מתכוון להיכנע לקמפיין הזה. אנחנו הולכים לתקן עוול של עשרות שנים. עשינו אותו אגב, בהסדרת התיישבות צעירה לפני המלחמה, בקידום תוכניות בנייה במסתרים חסרי תקדים, אנחנו נעשה את זה עכשיו גם בביטחון. אנחנו נתקן עוול של עשרות שנים בטיפול בביטחון ובמרכיבי הביטחון ביהודה ושומרון. אנחנו נביא בעזרת השם לשינוי המצב באופן שיגביר דרמטית את הביטחון ביישובים, וכן, את האפשרות לשמור על הביטחון גם בישראל הקטנה. יהודה ושומרון היא רצועת הביטחון של מדינת ישראל, כדי שכפר סבא לא תהיה חלילה כפר עזה, וכדי ששאר הערים במרכז לא יאוימו על ידי הטרור הערבי.